הילדים יש להם כוח. עכשיו, השאלה לאיפה אתה לוקח את הכוח? האם אתה לוקח את הכוח להיות מוביל גרוע או מוביל טוב? והפעילות בכנפיים של קרמבו הופכת אותך להיות מנהיג ומנהיג טוב. תנועת הנוער כנפיים של קרמבו, תנועת הנוער היחידה בישראל לילדים עם צרכים מיוחדים, השתתפה בכנס הוקרה של ציונות 2000 שמטרתו לחשוף את פעילות התנועה באמצעות שיתוף הקהל בחוויות ממסע הזיכרון המרגש של בני נוער עם ובלי צרכים מיוחדים בפולין, שהתקיים בתמיכת משרד החינוך. המסע שנחל הצלחה כבירה שם את ילדי התנועה כמענה חי ובועט לתפיסה הנאצית המעוותת אשר המיתה את אוכלוסיית הנכים בהם ראו חיים חסרי ערך. כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. יש פה איזשהו סוג של התרסה כפולה, כי עומד ילד נכה, הנאצים השמידו את הנכים עוד לפני היהודים, עומד ילד נכה, יהודי וישראלי, עם דגל ישראל, באושוויץ, ומכריז, אני כאן, אני חי, אני שווה זכויות, ואני עומד פה ומראה שעם ישראל חי, ושאנשים עם צרכים מיוחדים הם שווה זכויות כמו אנשים רגילים. במקרה הזה התחושה האדירה של הניצחון, שאנחנו נמצאים שם, בחורף, בקושי, בשלג, בקור, עם הכיסאות גלגלים, מרימים אותם על הידיים ורואים את או את חיוך הניצחון של הילדים, או את הבכי וההבנה העמוקה של מה שהיה, הדבר הזה השפיע לרוחב כל המשלחת. כבר בשעות הבוקר הגיעו חניכים וחונכים מכנפיים של קרמבו לבית יהושע כדי להתכונן לשיחה משותפת על הבמה. מרגע עלייתם אליה, קשה היה שלא להתרגש מנוכחותם המעצימה, שלא השאירה עין אחת יבשה בקהל שנכח באולם. הקהל היה צמא לדעת מה עבר עליהם, כיצד תפקדו, כיצד מימנו את המסע היקר ואיך בני הנוער מצליחים לעשות את מה שמבוגרים לעתים כלל לא מנסים. עברתי מסע משמעותי ומדהים. לא חשוב כמה אתאמץ להסביר את זה במילים, לעולם לא אוכל להקיף את מגוון התחושות או עוצמות החוויות שליוו אותי בכל ימי המסע. נהניתי מכל רגע. גם מרגעים באוטובוס, מרגעים במלון וגם מהרגעים הקשים. לא הייתי יכולה לבחור אנשים במסגרת טובה יותר לצאת איתם למסע הזה. לנסוע ביחד עם כנפיים של קרמבו לפולין, כמו כל דבר שקשור לקרמבו, וכמו כל דבר שקשור לילדים עם צרכים מיוחדים, זה יותר קשה, זה יותר מעניין, זה יותר חשוב, זה יותר רגשי, וזה בעיקר הרבה יותר עמוק. הנוער בתנועה כבר מתארגן בהכנות למסע הבא לפולין. גם הפעם תצא משלחת רשמית של חניכי וחונכי כנפיים של קרמבו כשווים בין שווים. הם מחפשים שותפים שמאמינים שמקומם שם, כמו כל בני הנוער האחרים בישראל. אנחנו סבסדנו את המסע עד כדי 500 שקל למסע שעולה 6,000. לא תמיד המשפחה יכולה לשאת בעלות הזאת, ואנחנו ישבנו עם ועדת הנחות מאוד מאוד משמעותית, ואפשרנו לכל אחד לצאת. ולטובת האפשרות שכל אחד יצא, אנחנו צריכים אנשים שיעזרו לנו במימון של המשלחת הזאת, שהיא משלחת מאוד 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 מיוחדת, ומאוד מורכבת גם מבחינת העלות הכספית שלה. Thank you.